חדשות מביא לשידור אביב לייבוביץ' ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! טובים, קטן בשתיים, יום שני בשבוע, שעה שתיים ועוד ארבע דקות, כאן באולפני רדיו חיפה. תראו חברים, אני חייב קצת לשתף אתכם בתחושות שלי, קצת בעצבים שלי, בכל מה שעובר עליי ביום וחצי האחרונים. מכבי חיפה, אחרי כל כך הרבה שנים, סוף סוף נראית כמו קבוצת כדורגל. וואלה, קבוצת כדורגל ראויה, שאנחנו באים, כולנו מאמינים, עשו רכש טוב, אני מדבר פה על אליפות, אני באמת מאמין בזה. באמת חושב שמכבי חיפה יכולה לעשות עונה טובה. אחרי הניצחון יצאה הודעה של המועדון על התקרית בין אוהדי הקבוצה למנכ"ל המועדון אסף בן דוב. דבר שהשכיח לחלוטין את הניצחון, שסוף סוף עשינו ניצחון ולקחנו עוד 3 נקודות בדרך. ואפילו השכיח את ההתעסקות במשחק הקרוב מול מכבי תל אביב, שאני לא צריך להגיד לאף אחד מה זה מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב, ובמיוחד בתקופה הזאת שמכבי חיפה צריכה לחזור לקדמת הבמה ולבוא להסתכל למכבי תל אביב בעיניים ולהגיד חברים, הנה אנחנו יכולים לעשות את זה. בכלל לא מתעסקים בזה. שיחת היום היא אדון בן דוב. אני חייב להיות כנה. קיבלתי כל כך הרבה טלפונים ואוהדים והודעות. מאוהדים זורמים, אתם יודעים, כל אחד והסיפור שלו, כל אחד התסכול שלו, ויש דמות אחת מחברת לכולם, שזה אסף בן דוב, מנכ"ל המועדון. כל כך הרבה דברים פתאום יוצאים מצפים החוצה. אני רוצה שתבינו דבר אחד, שלא ישתמע לרגע שאני מעודד אלימות, אני נהפוך הוא, אני נגד אלימות, צריך להוקיע אותה מהחברה שלנו, גם בספורט, גם בחיים בכלל. אבל בלי קשר, הדעתי על בן דוב היא ברורה, אני כל הזמן אומר אותה, אני חושב שמבחינתי אין לו מקום במכבי חיפה, אני רואה את זה, אני חושב את זה כבר כל כך הרבה, אני מוציא את התקרית הזו רגע החוצה, ההתעסקות באיש היא לא צריכה להיות, הוא לא מכבי חיפה. כשאני מסתכל על מכבי חיפה אני רואה ינקה לשחר, מי זה בן דוב שכל היום מתעסקים בו? לא צריך לעשות את הדבר הזה, זה משגע אותי. תראו, אני נפגשתי איתו לא פעם ולא פעמיים עם אסף, אני חייב להיות כנה, אני לא מאמין לו לשום מילה. ישבתי איתו כמה פעמים, אני לא מאמין לו שום דבר, בשום צורה. אני אפגוש את האיש, אני אגיד לו שלום, הוא יגיד לי בוקר טוב, אני אבדוק אם השמש זורחת. וואלה, לא מאמין לו. לכלום, לשום דבר. ככה אני רואה את הדברים, חברים. מצטער שאני קצת צועק, אלן עמית לוי, אלן בן פורת. מצטער שאני קצת זה, למה? כל כך הרבה טלפונים, כל כך הרבה הודעות. יש יום שבת מכבי תל אביב, וכל בנאדם שפוגש אותי, מדבר איתי על סיפור עם בן דוב, אני לא יכול לשמוע את זה כבר. שמע, אני חייב פה להעיד. לא יכול, אתה יודע, משגע אותי. אנחנו תכף מכירים שנתיים וחצי, ואתה לא מהיום הראשון, אבל בימים ששאלתי, אמרתי בנו לא מתאים, בנו פחות קשור לתחום הזה, ואתה, אני יכול להגיד ככה, אתה יודע, מהיכרות שלי איתך, באמת ראית דברים. מצד שני, יש לאסף בעלים. ינקה לשחר, לינקה לשותפים, והם כנראה לא... אני חייב להגיד לך משהו. אני, מבחינתי, מכבי חיפה, כולנו רוצים שהיא תצליח ותהיה במקום אחר. אין ספק. ינקה לי כנראה לקח כמה צעדים אחורה, נתן לי אסף בפרונט, בוא תנהל את ההצגה, והוא טעה. לקח נהג תורן, שהנהג הזה מקרטע. יותר מדי דברים מתקשרים במנכ״ל שזה לא צריך להיות. זה לא צריך להיות בקבוצת כדורגל, הדברים צריכים להיות בפשטות. וואלה, תן לנו ליהנות, תן לנו לקחת אליפות, תן לי לדבר על החבר'ה הצעירים, תן לי לדבר על הקהל. עוברים את הקהל של מכבי חיפה לפושעים, הופכים אנשים לאלימים. בוא נה, חבר'ה, עצרו שנייה. אני נגד אלימות ונגד תקריות, אבל יש פה אנשים שהחיים שלהם והנשמה שלהם זה מכבי חיפה. אני מכיר אנשים שמקועקע על הגוף שלהם מכבי חיפה, הופכים אותם לפושעים, הופכים אותם שלא יבואו ליציע יותר. למה לדבר ככה? הקהל של מכבי חיפה תמיד היה האבא והאימא של המועדון הזה, ואני אחד שתבין טוב, עברתי לא מעט, עליות, ירידות, הייתי יוצא מהמשטרה, מהאצטדיון למשטרה, אבל זה משגע אותי, נהפך פה להיות דבר, אסף בן דוב, נגד הקהל של מכבי חיפה, זה לא מכבי חיפה, זה לא מכבי חיפה, הודעת מועדון, ינקה לקראת את ההודעה הזאת לפני, מה זה הודעת מועדון? אני מרגיש כאילו יש פה אסף בן דוב, נגד אוהדי מכבי חיפה. אגב, שאלת שאלה, שאלת שאלה מצוינת. שאלה רגע, עמית, מי הוא? מי הוא? מי הוא בכלל? אתה פקיד. אתה יודע מה זה פקיד? תהיה פקיד, שב במשרד ושתוק. מי אתה? זה משגע אותי, אתה יודע, אני לא יכול לשמוע את הדבר הזה. מי הוא? מי זה הבן אדם הזה? מה? למה? זה מוציא אותי מדעתי. אני אומר לך, אני משתגע מזה. אני מכיר אוהדים שנים של מכבי חיפה,
שקוראים להם דברים שזה לא יכול לקרות. זה חייב להיפסק. זה משגע אותי. אני אומר לך את האמת. משגע אותי. שאלת קודם, אם ינקל שחר עבר על הודעת המועדון שיצא בסיום המשחק מוצאי שבת, שאלה אגב מצוינת, לא יודע איזה עיניים ושל מי וכמה עברו על ההודעה הזו לפני, בטרם הפצתה, אבל אנחנו גם דיברנו על זה אתמול, יש פער שאני חושב שהוא אחד נמצא בבסיס המאומה הזאת בין אותה הודעת מועדון של מכבי חיפה, לבין הודעה שיצא זמן מאוד קצר אחר כך על ידי המשטרה, וגם התגובות שאנחנו מקבלים, אגב רוב התגובות שאני מקבל מאוהדים זה הפער הזה בין שתי ההודעות בדיוק, שזה בעצם נוגע בשתי נקודות מרכזיות, אחת איפה עמדו האוהדים? ברגע האירוע הזה, אם הם נכנסו לחצר ביתו, עוד פעם אמרת קודם, להגיע לביתו של אדם אפילו בסמוך אליו, לא חמור ומטריד, מספיק. זה מספיק חמור ומטריד. לא צריך לבוא לבית של הבן אדם. אני מסכים עם זה. אסור, אגב, מחאה זה בסדר. אבל אני לא בעד הדברים האלה, אבל אני רוצה שתבין אותי, תבין רגע עמית, כל הכבוד להודעות המסביב, הבגדול, כל הסיפור הזה של בן דוב, די, די, אני מקים מזה, אני לא יכול לשמוע כבר את השם הזה, אני מקים מזה, אני מקים ההתעסקות הזאת, מי הוא? מי? מי? תענו לי מי? מי? הוא הפנים של מכבי חיפה? זה הפנים של מכבי חיפה? מה, אני לא יכול לשמוע את זה כבר, זה מחרפן אותי, אני אומר לך את האמת. תראה, דיברנו בבוקר כמה, והיו כבר מחאות של אוהדים. כל הצבילות הזאת פה של כולם, אני לא יכול לשמוע את זה כבר, זה מטריף אותי. היו מחאות של אוהדים בהרבה קבוצות בארץ, תמיד ראינו הפגנות, ודיברנו על זה בבוקר, זה תמיד הופנה כלפי בעל הבית, הבעלים. המנכ״ל איכשהו תמיד נשאר בחוץ. נשאלת השאלה למה, למה אסף בן דוב מעורר כזה אנטגוניזם מצד האוהדים? אני מודה, בניגוד אליך, אני לא ישבתי ודיברתי, ואין לי הרבה, אין לי שעות אסף בן דוב, מה שנקרא. אבל עדיין יש כאן תופעה, ויפה אמרת שכל האימות הזה זה לא אימות בין האוהדים לבין מועדון הכדורגל מכבי חיפה. המועדון הזה חי ונושם את האוהדים שלו כבר שנים. זה הבסיס, הקהל של מכבי חיפה, זה הבסיס שלה. כן, אבל במיוחד מכבי חיפה עם הציפיות הגדולות, עם השנים הפחות טובות, למה לקחת 50, 60, 200, 500 אוהדים? אתם פושעים, אתם עבריינים. מה זה הדבר הזה? מלחמה אישית אתה עושה? קום לך הביתה, עזוב את האנשים, המועדון הזה יותר גדול מכולם. אני אומר פה דברים מהנשמה שלי, מהלב שלי, תשמע, עמית, בן, אני לא עושה חשבון. לא מעניין אותי, לא מעניין אותי מה יגיד בן דוב, לא מעניין אותי מה יגיד ינקלה. אני יושב פה להגיד את האמת שלי. חברים, אני באופן אישי לא יכול לסבול את זה. לא יכול לסבול את זה, את מה שקורה, לא יכול לראות מה שהולך פה מסביב. סוף סוף מכבי חיפה נראית לי כמו קבוצת כדורגל. סוף סוף בא מאמן שהצליח להרכיב פה קבוצה. סוף סוף אני חולם על אליפות כמו ילד בן 10, אז אני צריך להתעסק באסף בן דוב ובהודעות שכל שני וחמישי יוצאות. יאללה, חלאס, שחרר אותי מהדבר הזה. אני לא יכול לשמוע את זה, אני אומר לך את האמת. מגיל אותי. תן לי לדבר על מכבי תל אביב, תן לי לדבר על שרי, תן לי לדבר על מרקו, תן לי לדבר על הדברים האלה. במקום זה מה? כן הודעה, לא הודעה, חלס כבר, מספיק. תשמע, גם העניין הזה קודם כל הוא משפיע במיידית תדמיתית על המועדון, אבל באמת לטווח הארוך, והטווח הארוך זה מבחינתי עוד כמה ימים, מכבי תל אביב, זה גם עלול ויכול להשפיע גם על הפן המקצועי. אני לא יודע כמה שחקנים מעורבים פה, אני לא יודע כמה זה בא, אתה יודע, אבל זה השיח, זה השיח. בדיוק, אם זה השיח, וזה השיח ביציע, זה מספיק מטריד. אתה יודע, אני אגיד לך מה באיזשהו מקום מפריע לי. לקחו את ארגוני האוהדים שכביכול, אתה יודע, רבו ביניהם, לא רבו ביניהם, הם כבר השלימו, הכל בסדר. בסדר, כולם יד אחת. בואו נעצור, תקשיבו, זה אוהדי מכבי חיפה, זה אנשים, אני אומר לך, שרובם, אני אומר את זה עוד מה, מקועקעים עם מכבי חיפה בנשמה שלהם ובלב שלהם. להצביע עליהם כפושעים, להצביע עליהם כאלימים. חבר'ה, בואו נעצור שנייה. רק דקה, המלחמה הזאת היא לא טובה. מכבי חיפה זה מועדון על, על, על. סף בן דוב, תתעורר, אתה עושה טעות. זה הסף בן דוב נגד האוהדים, זה לא צריך להיות ככה. מי הוא? למה ינקלה לא קורא לו? בוא רגע לפה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה קורה פה? מה, ינקה ליד כדי כך, עד כדי כך נרדם? אתה מכיר את שני האנשים האלה טוב מכולם. יכול להיות, כי אם אסף מסתובב פה ועושה ככל העולה או לרוחו, יכול להיות שינקה לנרדם, חברים, צריך להגיד את האמת. כן, צריך להגיד, שבשנים האחרונות הביא נהג תורן, שהנהג כולם גמגם. כן. ובשנים האחרונות גם אין הצלחות מקצועיות, זאת אומרת, הנכס היחיד שיש זה האוהדים של הקבוצה. שמע, זה הקהל בסמי אופר זו הצגה שלא הייתה. אני שיחקתי שנים בקריית אליעזר, ואני חייב להגיד, אני עברתי עליות ועברתי ירידות. הדבר שהחזיק אותי בחיים שלי, במכבי, זה היה קהל. לטוב ולרע, לא משנה, זה היה הדלק שלי תמיד. ונכון שאתה בא לסמי אופר ואתה רואה 14,000 ו-15,000, אבל עדיין הדברים האלה מחלחלים, הדברים האלה קיימים שצריך להפסיק אותם. אני לא רוצה, ביום שבת יש לך מכבי תל אביב, אני נשבע לך, אני אראה לך את הפלאפון שלי, כך תסתכל, 1,000 הודעות מאוהדי מכבי חיפה ממורמרים על בן דוב. מה זה הדבר הזה?
למה? מי הוא? מי הוא? מי? פקיד! תעביר דף מפה, תעביר דף משם. במה אתה מתערב בכל דבר? כל תוכנית טלוויזיה, כל תוכנית רדיו. קטן אמר ככה, קטן זה אג'נדות. לקטן יש אג'נדה, יאללה. טוב, אין לי כוח לזה, די. מה, נתקדם? כן. נתקדם? יאללה, סליחה. אין על מה? אני מתנצל חברים, עמית לוי בן פורת, סליחה. יש משחק הערב. הערב, פועל חיפה יוצא למשחק חוץ בטדי מול ביתר ירושלים. אהלן דורון בן דור, מה שלומך יקירי? אהלן, אהלן, אני בסדר גמור, אני רק מילה קטנה. לא, עזוב אותי, אני בשני. לא, מילה קטנה, אני חושב שאם ינקלה שחר היה אומר את דברו, הרבה דברים היו מתבהרים. הבעיה היא שגם במקרה הזה אני לא שומע ששחר כרגע דיבר, למעט כמובן ההודעה של המועדון, שאני מניח שהיא על דעתו, אבל אני חושב שהיה ראוי ששחר באמת ידבר ויגיד גם את דברו בנושא. מסכים איתך לחלוטין. אחד הדברים הלא טובים, אחד הדברים שאני פחות אוהב זה שיאנקלי לא מדבר, אבל דורון, עזוב, זה לא העניין. הפועל חיפה... זה מאוד חסר לי, מאוד. לגמרי, הפועל חיפה ערב בטדי, מול ביתר ירושלים, ספר לי קצת על החנות, איך הם מגיעים. בכל זאת, ביתר ירושלים, אתה יודע, לא עשתה ניצחון, רוני לוי בלחץ אדיר, אבל חיים סילבס, ממך שהוא מדבר, וואלה, נראה שהוא נותן ביטחון בקבוצה שלו. לגמרי, ראשית, הפועל חיפה מבחינתה באה במומנטום טוב של נקודות, 4 נקודות, נכון שהיכולת לא הייתה בשמיים, לא בדרבי וגם לא מול כפר סבא, אבל מבחינת תוצאה, כמו במכבי חיפה בדיוק, גם משחקים לא טובים מול רעננה ולא מול בדרבי, ובאה ולקחת הנקודות מול קריית שמונה, זה מה שצריך לעשות כרגע, לקחת הנקודות בתחילת הליגה. ולכן חיים סילבס מבחינתו, אין ספק שהוא, אתה יודע, מכין פה קבוצה עם לא מעט שינויים שלהבדי מהדרבי, מאיזה המגן הסרבי שיפתח בהרכבי והשלישיית הבלמים, ואני חושב שזה ציוות מצוין, ואם אני מדבר על קניוק שיהיה לו, קניוק שיהיה לו בספסל, שהוא גם אמור להשתלב, יש סימן שאלה לגבי... יש פה קבוצה טובה אז בסופו של דבר. יש פה קבוצה טובה, אמרתי, בפועל חיפה, אני מסכים איתך, אבל חסר לי עדיין הגרוש ללירה. ולמה הכוונה? עדן במסעת אנחנו יודעים שהוא חלוץ מצוין, אבל הוא עדיין לא בכושר. לא בכושר מלא, ולכן חסר המישהו הזה שייתן לך, ידחוף לך את הכדור כרגע, ואולי עדן השבועיים האלה עשו לו טוב, ויכול להיות שנראה אותו היום. אם נקבל את אותו עדן מהשלוש... עדן עשה 3, אני חושב, נכון? כן, הוא עשה בטדי 3. כן, אז אמרתי, אם נקבל את אותו עדן, אפילו חלק מעדן, אותו עדן שהיה במשחק הקודם, בטדי של 3-3, אז אתה יודע מה? הפועל חיפה בדרך נכונה. אתה יודע, אתה בטח יותר ממני מדבר עם חיים סילבה, שאני שומע את חיים מתראיין, אני מרגיש שהוא מאמין בקבוצה שלו. לגמרי, הוא מאמין, הוא איש פיקח, הוא השגריר הטוב ביותר שיש לפועל. כן, אני אוהב שהוא מדבר, יש לו ביטחון, הוא מדבר, הוא מייחצן את הקבוצה כמו שצריך, אני אוהב את זה. איש כדורגל יניב באמת בצורה בטרגל. לחלוטין, הוא ימדד בתוצאות. בדיוק, יפה. אז לכן אני אומר, היום הפועל חיפה בא, היא צריכה למעשה מה? לנצל את המצב על החוץ מאוד שיש בביתר ירושלים. ככל שביתר לא תפקיע ראשונה, נכון. זה ישחק לידיים, ואתה היום לא תראה כדורגל גדול, אני מודיע לך, מהפועל חיפה, לפחות חיים בא להסתגר ולצד למתפרצות? לדעתי כן, אוקיי. לדעתי כן. זה הכלי שבעצם יתיש את ביתר, הכניס את הקהל שלה ללחץ גדול, הכניס את הקבוצה ללחץ גדול, שוב תראה את אלי אוחנה שם עם יוסי בניון והבעלים, ואתה שם יכול, ואתה יודע, זה לחץ, זה משדר, וקצת לא ילך, ולכן צריך למשוך כמה שיותר בשביל, כדי לא לצחוק. אני יכול להגיד לך במאמר מוסגר, אני מניח ככה, כן, שגם טקו יכול להיות טוב לטובת הפועל חיפה, זה משחק חוץ קשה מאוד, שני משחקי חוץ, טקו נזה, זה בסדר, אבל אם הם יצליחו לנצח, תקשיב טוב, אז הפועל חיפה... וואלה, הכל פתוח, הכל פתוח, דור. כן, בגלל הלחץ של ביתר. אתה מבין, אתה לא בא לביתר שהיא דורסת, אתה בא לביתר שמשמע, זה לא פשוט לעבוד בביתר. אין ספק. תראה, בכל קבוצה, בביתר ירושלים השקיעו כל כך הרבה, הביאו אותי עושים מנהל מקצועי ואת רוני מאמן, השקיעו המון כסף, יש ציפיות, אין מה לעשות, כמו בכל מקום בכדורגל הישראלי, דורון. אתה רואה, אבל לפעמים בטלוויזיה... אצלך בקבוצה, יש לך ציפיות, אין מה לעשות. לגמרי, אבל אתה רואה לפעמים בטלוויזיה את הלחץ של הבעלים, אתה רואה את אוחנה ו... אנחנו חיים פה כבר 200 שנה עם הלחץ של ינקלה ביציאה, וזה דבר טוב, אני חושב שהבעלים צריכים לדרוש. כן, אבל פה יש שלושה אנשים, בעלי תפקידים מאוד מאוד מרכזיים. זה לא, אתה יודע, זה שלושה, זה אנשי מקצוע שם, שזה גם אוחנה, גם יוסי. אתה מבין, אתה אומר לעצמך... קצת לחץ, והכל יכול שם עלול להתפרק שם בשניות. בוא נראה. לכן, הפועל חיפה צריך לשחק בסבלנות. דורון, תן לי הימור התוצאה. אני הולך על 1-1. אני עדיין חושב שתיקו טוב להפועל חיפה. אני אומר 1-1, אני חושב שזה יהיה תוצאה נהדרת. דורון, בן דור, יקירי, אני מודה לך. אני קצר בזמן, יש לי
עשרות אוהדים, ואני חייב לצאת. על הכיפה, קשור, אני אדבר בהזדמנות אחרת, כן, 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 אין בעיה, אין בעיה, אין בעיה, דורון. אני מודה לך, דורון, תודה רבה לך. חברים, תראו, פתחתי, הפתיח שלי היה מאוד אמוציונלי. באמת, יש לי עוד כל כך הרבה דברים להגיד על העניין הזה. אני, זה לא בא לי מהדף, זה בא לי מהלב שלי ומהנשמה שלי, כי הדברים האלה באמת מפריעים לי. אני חושב שיש רגעים שצריך פה לעצור שנייה. ואני, יש בן אדם אחד שמבחינתי יכול לעצור את הדברים, ובאמת, להפוך את הקערה על פיה, כי נבנה פה משהו טוב. יש פה קבוצה שבנו אותה, יש פה משהו שיכולים ללכת איתו ארוך, די עם הרעשי רקע האלה, שבסוף נשאר פה ונבכה על עוד עולם חורבנת בכל מיני רעשי רקע. ואני מדבר על ינקה לשחר, שמצפה ממנו לבוא לעשות את כל השינויים האלה. נחזור אחרי הפרסומות, יש לו הרבה, הרבה דברים מעניינים, פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. בחירות 2019 יוצאות לדרך, חגיגה לדמוקרטיה, ואתם קובעים. מי ינצח במצעד העשור של ישראל? נכנסים עכשיו למאקו ומצביעים לשיר העשור, זמר, זמרת והרכב העשור. מצעד העשור בשיתוף מאקו והגשת אופירה אסייג וליאון רוזנברג, רגע לפני ראש השנה, יום ראשון, 29 בספטמבר, 12 בצהריים, ברדיו, באתר ובאפליקציה. מצעד העשור של רדיו חיפה, המצעד הכי ישראלי, מצביעים ומשפיעים. בחסות הראל ביטוחי רכב, עד 25% הנחה. להצטרפות חייגו כוכבית 2010 או פנו לסוכן הביטוח שלכם. חיפה זוזו, חיפה זוזו, חיפה זוזו, אז תזוזו! חדש, מרכז שירות ומחירה למסעיות איסוזו בחיפה. מגוון רחב של מסעיות איסוזו יד שנייה, ישירות מבית היבואן עם אחריות ותנאי מימון. מחירים ותנאים שיעלו אתכם בקלות לקבינה ובלי קומבינה. שימו בווייז איסוזו חיפה. לפרטים נוספים, כוכבית 8841. אז איסוזו! בוחרים קרמל פלור דיזיין, שטיחים ופרקט, עכשיו ב-30% הנחה, רק ביום הבחירות ורק ברשת ביתילי וברשת קרמל פלור דיזיין, כפוף לתקנון. הבחירות לכנסת ה-22 מתקרבות. אתם יודעים איפה אתם מצביעים? לא? אין בעיה. משרד הפנים יסייע לכם לברר בקלות באמצעות שיחת טלפון למספר 1-800-222-290 או מסרון למספר 050-808-5500 או באתר moin.gov.il. הזינו את מספר הזהות כולל ספרת הביקורת ואת תאריך הנפקת התעודה בכל אחד מהאמצעים ותוכלו לדעת היכן אתם מצביעים. בקלות. עוד פרטים באתר משרד הפנים. הפנינג בחירות חגיגי בקל אוטו, 17 בספטמבר בכל הסניפים, עד 38% הנחה על מגוון רכבי יד ראשונה וגם טריידין המרה ותנאי מימון אטרקטיביים. בואו לבחור את הרכב הבא שלכם. כוכבית 60-20 כפוף לתקנון. מבצע אוהט באופטיקה אלברים, 55% הנחה, ובנוסף אנו סופגים את המע"מ, המע"מ עלינו, על משקפי הראייה, משקפי השמש שבמבצע, עדשות המשקפיים ומולטיפוקל, עכשיו באופטיקה אלברים. כפוף לתקנון. רשת ביתילי בחגיגת מבצעים ביום הבחירות בלבד, 30% הנחה בכל המחלקות. ביתילי, בית לייצור, כפוף לתקנון. מזל טוב! יום הולדת לשקם אלקטריק. רשת שקם אלקטריק, מחר, היום האחרון למסיבת יום ההולדת. עד 50% הנחה על כל החנות ועד גמר המלאי. נותרו יומיים לבחירות ברשת מחסני חשמל. עד 50% הנחה על כל החנות וגם מתנה על כל קנייה. רק עד מחר, ב-10 בלילה. יומיים אחרונים ברשת מחסני חשמל. רשת ביתילי בחגיגת מבצעים ביום הבחירות בלבד, 30% הנחה בכל המחלקות. ביתילי, בית לייצור, כפוף לתקנון. פייר סייל! מבצעים לוהטים לחגים ברשת לגעת באוכל, עד 70% הנחה על מאות מוצרים ומתנות אש. לדוגמה, מחוות תפעל תוצרת צרפת ב85.90 שקלים במקום 289 שקלים. חיפה, קניון גרנד קניון. לכל הטסים בספטמבר, אף אחד לא צריך לדעת שהמתנה לחגים עלתה רק $29. מבטיחים שאנחנו לא נגלה. מתנות לחגים בדיוטי פרי, עשרות מותגי ביסום, טיפוח ואיפור מובילים ב-$29 בלבד. אל תפספסו, בכל זאת, לא בכל יום אתם בדיוטי. ג'יימס ריצ'רדסון. רשת איי-די דיזיין במבצע חד פעמי ביום הבחירות בלבד, 25% הנחה על כל המחלקות, רק ברשת איי-די דיזיין, כפוף לתקנון. I'm hybrid, I'm crossover, I am the new Kia Niro. Kia Niro הייבריד החדש, עכשיו בתנאי השקה מיוחדים, פרטים באולמות התצוגה, כוכבי 9920.
כפוף לתקנון. בחירות יש כל הזמן. מבצע כזה? לא! היום ב-H&O. כל החנות, כל המותגים שבמבצע, אחד ועוד אחד, מתנה. כן, אדידס, ליווייס, אנדר ארמור, ריבו, קלי, קופר, פמינה, דלטה, טריום ועוד. אחד ועוד אחד, מתנה. עכשיו ב-H&O. אל תחמיצו. לחברי מועדון מצטרפים, עד 8 פריטים ללקוח. רק מחר, בוחרים דיווני סנטר ונהנים מחצי מחיר על כל מערכות הישיבה ופינות האוכל. חיפה מול לב המפרץ. קרן, הזמנתי לנו חופשה זוגית. יובל, אתה זוכר שזאת רק פרסומת, אנחנו לא זוג במציאות. ברור, מה, מי בכלל רצה? סתם, אני בדקתי אותך. עכשיו, ללקוחות מקס, חופשה ברשת מלונות ישרוטל במחירים מיוחדים. להזמנות חייגו, כוכבית 5585, או באתר ישרוטל, כפוף לתקנון. התקדמו ליגואר או לנדרובר ביום מחירות ב-17 בספטמבר. נצלו את ההזדמנות לפני שינוי המס על רכבי יוקרה חשמליים. לתאום נסיעת מבחן, כוכבית 9393. רשת איי-די דיזיין במבצע חד פעמי ביום הבחירות בלבד. 25% הנחה על כל המחלקות. רק ברשת איי-די דיזיין, כפוף לתקנון. מזל טוב! יום הולדת לשקם אלקטריק. רשת שקם אלקטריק. מחר, היום האחרון למסיבת יום ההולדת. עד 50% הנחה על כל החנות ועד גמר המלאי. הצעה ייחודית באופטיקל סנטר. 40% הנחה על כל המסגרות והעדשות האופטיות וזוג שני מתנה לבחירה. אופטיקל סנטר, מתחם ביג צ'ק פוסט בר יהודה 111 חיפה. רק לשבוע הבחירות. אנחנו משפצים ואתם מרוויחים. עכשיו במרכז ראיתי הזורע שבקיבוץ הזורע. עד 70% הנחה על כל הפריטים מהתצוגה של מותג הזורע. מהרו, כל הקודם זוכה. מבצע מטורף בביטוח ישיר. מתקשרים, מצטרפים ונהנים מעד 40% הנחה בביטוח מקיף לרכב. תשע לחמש ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. התקדמו ליגואר או לנדרובר ביום מחירות ב-17 בספטמבר. נצלו את ההזדמנות לפני שינוי המס על רכבי יוקרה חשמליים. לתאום נסיעת מבחן, כוכבי 9393. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו עם המאזינים שלנו, מה קורה שמעון? בסדר יניב, מה שלומך? צהריים טובים לכולם. אהלן, צהריים טובים, כן שמעון. קודם כל, נדבר על המצב של הוצר ביום שבת האחרונה, נגיד קריית שמונה. כן. מחצית ראשונה, באמת היה מחצית הכי חלשה שראיתי. כן. ומחצית שנייה באמת עלו, נתנו, נלחמו. אני אומר לך ביום שבת, נגד מכבי תל אביב, תן לי מחצית ראשונה שיהיה תיקו, מחצית שנייה לעלות כמו נגד קריית שמונה, אתה מנצח את מכבי תל אביב. תזכור מה אני אמרתי לך. וואלה, שמעון, קודם כל הלוואי, אני בכלל מאמין שמכבי חיפה כן יכולה לבוא לבלומפילד ביום שבת ולנצח. אני מאוד מאמין בקבוצה. אני חושב שבאמת יש פה חומר טוב, אני מקווה מאוד שמרקו יהיה לה עם ההרכב הנכון, עם השיטה והסגנון הנכונים, אני מאוד מאמין, אני מאמין מאוד. למי? למה הוא מושיב אותו על הספסל, למה הוא מביא זרים? להושיב אותם על הספסל, לא לתת להם דקות. על מי אתה מדבר? על מי אתה מדבר? על ויסחוט? דיברת על ויסחוט, לא שמעתי אותך. אמרתי על ויסחוט שייתן לו לשחק, שייתן לו דקות משחק. אני גם בדעה שלך, אני חושב שאם מגיעים שחקנים זרים, אז הם כן צריכים להיות על הדשא. אתה מביא שחקנים זרים, תן להם לשחק. אני גם חושב שהם צריכים לשחק ולהיות חלק בגדול. אני די מסכים איתך, אני באמת רואה את מכבי חיפה מגיעה ויכולה לנצח בבלומפילד. אני מאוד מקווה שזה יקרה, כי מבחינתי המשחק הזה סוג של הצהרת כוונות להמשך הדרך של מכבי חיפה, והגיע הזמן שנעשה ניצחון גדול. זה המבחן שלו, לא קריית שמונה ולא רעננה ולא זה המבחן שלו. כל משחק הוא מבחן וכל משחק צריך לנצח, אבל אתה צודק, רעננה וקריית שמונה זה משחקים שבסמי עופר אתה צריך לעבור וסמן עליהם וי. אני עוד פעם אומר לך, אני באמת מאמין בזה, אני רואה את מכבי חיפה באה לבלומפילד בשבת ובעזרת השם נצחת. זו ידעתי בכל אופן. הלוואי, בעזרת השם. שמעון, תודה, אני מודה לך, אני חייב להתקדם. רגע, יניב, כן, אני רציתי יותר לדבר על הנושא של הכרטיסים שקרה ביום שבת. אני לא יודע כרטיסים? אם אמרו לך או לא. לא יודע, מה קרה? היה ביום שבת, יש לי גם צילום, כן. אני צילמתי את זה. ביום שבת לקחו מילדים בני 12, מילדים בני 10, נו. 65 שקל כרטיס ליציא הצפוני. אוקיי. אוקיי? קריית שמונה, קבוצה אורחת, משלמת 45 שקל על ילד בן 12 ועל ילד בן 10?
נשמע לך הגיוני שאנחנו מארחים צריכים לשלם על ילד בן 10 65 45? שמע, אני לא בקיא כל כך בכל נושא הכרטיסים ובמחירים ובכל הדברים האלו. אנחנו נבדוק לך את זה, ווואלה, ניתן תשובה בשבוע. אני צילמתי את זה גם, ואמרתי, אני חייב לדבר איתך. על הכיפה, קיבלנו, אנחנו נבדוק את זה, ואנחנו ננסה להתעניין בסיפור הזה. שמעון, אני מודה לך. תודה, תודה, תודה. תודה, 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 בהצלחה. מה קורה, יוני? מה המצוקתן? יוני, עוד ביתר ירושלים, מה שלומך? מה המצוקתן? ברוך השם, תודה. מה שלומך? בסדר? כן, הכל טוב. אני איתך. יש משהו, אני חייב לדעת. אתה בזמנו היית בדרך לחתום בביתר, נכון? לא לחתום. היו שיחות, ביתר ירושלים פנו אליי, כן. מה היה? פעם אחת תן מה היה. נשמע ממך מה היה. היית בדרך עם אבא שלך, עם זה, מה היה? אני חזרתי מאנגליה, ביתר ירושלים פנו אליי ואמרו לי כל מה שאתה מציע במרחב חיפה בוא כך בהרבה יותר כסף, יצאו לי בהרבה יותר כסף. הייתי בתל אביב, עצרנו בבית קפה, חצי מהרכב אמר לי בוא סע לביתר ירושלים, אפשר להגיד שרוב הרכב אמר לי בוא סע לביתר ירושלים, אני לא הייתי מוכן. לקחנו שמאלה לכפר סבא, נכנסו לבית של עוזי מור וחתמתי במכבי חיפה לארבע שנים. מבחינתי זה בכלל לא הייתה שאלה וויתרתי על כל הכסף, זה מה שהיה. אחד לאחד. אין עוד דברים כאלה. בוא נדבר קצת, תגיד, הערב, פועל חיפה מגיע, אתם בלי ניצחון. לא, 0-0, אחי, אל תתאמץ, אל תראה. 0-0? כן. מה, אתה לא מאמין כאילו השנה בביתר? אתה לא חושב שאפשר לעשות באמת הקפיצה? מי יכול לתת גול? זה חיית קאט, מי יכול לתת קאט? אז מה, בנו כל כך הרבה, הביאו יוסי, הביאו רון, הביאו ולא הביאו חלוץ? מי ייתן טפס לגול, עזוב את הגול, טפס לגול, מי יכניס את הכדור שם בין הבלמים, בין המגנים, מי יכול לתת? זאת אומרת, אנחנו יושבים פה בציפיות סתם. ביתר לא באמת יכולה לרוץ קדימה, אתה אומר. אתה יש לך ציפיות, אתה גם יש לך ציפיות שחיפה לא קחה את האליפות, אבל זה לא יקרה גם. מי כך? לפי דעתי, אני חושב שמכבי תיקח. מקווה שלא, מעדיף חיפה מאשר מכבי, אבל נראה לי... אני לא, אני מכבי זה מכבי חיפה, אתה אומר, מכבי, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אבל שמע רגע, אתה נוסע לטדי? מאיפה אתה? מפה, מהאזור? לא, ירושלים, זה באזור. יאללה, נו. מה דעתך על הבלגן הזה עם הבעל הבית שלנו? איזה בלגן? כשהוא נלחם באוהדים, כל הסתימת פיות, כל הדבר הזה שאוהדים... הלאה, תשמע, אני מאוד אוהב את משה חוגג. אני מאוד אוהב את מה שהוא עושה. אני מאוד אוהב אותו. אני חושב שהוא הביא לי ביתר ירושלים דברים מאוד יפים, מאוד מיוחדים. אני אוהב את הדרך שלו, אני אוהב את איך שהוא מתנהל. אני מאוד מכבד את הבחור הזה. בוא נראה לאן הדברים ילכו בגדול. אני חושב שזה דבר מבורך שמשה חוגג נכנס לכדורגל הישראלי. יוני, זו דעתי, ותשמע, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אני חייב להמשיך, יש לי כל כך הרבה מאזינים, הבטחתי להם אתמול, ויש מלא שמחכים. יוני, אני מודה לך. אח שלי, שיהיה לך הכל טוב. גם לך, תודה, תהיה בריא. אני מקווה שאתה טועה. יוני, תודה. אם לא ככה, מסעדה עליי. אני אזמין אותך בכל מקרה. יוני, ביי, תודה. מה קורה, רוני? אני, מה נשמע? מה שלומך? בסדר, אני מקווה שאתה רגוע. אני לא מדבר על בן דוב עכשיו. אני רגוע, אני, אתה יודע, אני דברים שמפריעים לי, אני חייב להביע אותם. אתה יודע, אני לא... בפרסומות קיבלתי הודעות לכאן או לכאן, ואני לא, באמת, אני חייב שידעו, אני לא יושב פה במטרה לרצות מישהו, במטרה לגרום למישהו להגיד לי קטן את הצודק. אני בסך הכל מביע את דעתי, אני לא מחפש פידבקים על שום דבר, אני אומר את דעתי, וזה מה שאני חושב. רוני, אני איתך, לענייננו, כן. לענייננו, אני רציתי קצת ל... מדברים בזמן, ביומיים האחרונים, מכבי חיפה אליפות, משחקים, ניקח אליפות, הלוואי, אבל קצת, יש אופור יותר מדי גבוהה אצל האוהדים, קצת לרדת לקרקע טיפה. למה? כן. אני הייתי במשחק ביום שבת, יציאת שמונה, והייתי נגד רעננה, והייתי נגד הפועל חיפה. אז בוא נראה במבחן התוצאה מרקו עמד, אבל לפי מה שאני רואה משהו, איך שמתנהל כל העניינים במכבי חיפה, מרקו הוא לא ייקח את מכבי חיפה. אני אגיד לך איך אני רואה את הדברים. נכון, מבחינת יכולת, הציפייה שכולנו לראות במכבי חיפה בהרבה יותר טובה. אני באמת חושב ככה, גם מרקו חושב ככה, אני בטוח, גם השחקנים וכולם. במבחן התוצאה, מרקו כן עושה את הדברים כמו שצריך, מכבי חיפה משיגה את הנקודות שלה. יותר קל סדר דברים אחרי ניצחונות, יש בהרבה יותר שקט. אני מאמין, אני אומר את זה כל הזמן, ויש לי על זה לא מעט ויכוחים אגב, אני מאמין שמרקו כן יכול לעשות דברים יפים במכבי חיפה, מרקו כן יכול להוביל את מכבי חיפה, והנה, יום שבת יש לו מכבי תל אביב, יום רביעי יש לו את מכבי נתניה, כבר משחקים ברמה אחרת, שפה מרקו בלבול זה המבחן שלו לבוא ולעשות דברים ולהוביל את מכבי חיפה למקומות אחרים. אני, אם אתה שואל אותי, אני חושב שהוא מסוגל, אני אופטימי, אני אגיד לך גם למה, אני מדבר איתך כמו עד, אני רוצה לראות מכבי חיפה סוף סוף מצליחה, ומכבי חיפה מגיע לאיפה שהיא צריכה להיות, וזה בכמעט הכדורגל הישראלי, ווואלה, אתה מסכים איתך בכל מילה, עדיין לא ראינו יכולת משכנעת, אבל כן,
מכבי חיפה יש כוכבים עכשיו. בסדר, בסדר, זה חשוב. יש להם כוכבים, אבל הוא לא שם את כל המוזו, הוא לא שם אותם בפרט. אני, אתה יודע, אני עוד במקום, אני עוד במקום שכן, בוא נשב, בוא נחכה, בוא ניתן למקו את הקרדיט, כי בכל זאת, שמה, יש תוצאות. הקבוצה לא מקבלת בראש, הקבוצה לא מפסידה, בוא נחכה, בוא נראה לאן דברים הולכים. אחרי מחזור שלישי, אני יכול להגיד לך שהוא צבר את הנקודות שציפינו, נכון שאני רציתי שהוא ינצח גם בדרבי, אבל אני אומר לך, חכה. בוא נראה. יש לך ביום שבת מכבי תל אביב, ביום רביעי מכבי נתניה, אני אשב פה כל יום בשביל לדבר על כל מה שצריך. רוני, אני חייב להתקדם. כן, משפט, רוני. בסדר, תראה, אני אומר שההנאה בסוף תבוא. קודם כל תן נצח, תן לי נצח ואז זה סדר. הבעיה עם מרקו ישנה את הדרך של המחשבה שלו. לא יודע, זה כבר תלוי בו. זה תלוי בו. כל בידיים של מרקו בסופו של דבר, חובת ההוכחה היא עליו. כמו שיש שחקנים שמשתפרים, גם מאמנים צריכים להשתפר. חובת ההוכחה היא על מרקו. ואם אתה שואל אותי, וואלה, אני מאמין בו. מאמין בו, רוני, אני באמת אומר את זה. רוני, אני מודה לך, אני חייב להתקדם. חייב. תודה רבה לך, רוני, תודה, יקירי. מה קורה, יאיר? מה שלומך? מה נשמע, קטע? בסדר גמור, איך אתה, יאיר? אני בסדר, פחות או יותר. איפה אתה? בקסטל, בעליות? אני בקומה שנייה בבית. אה, אתה לא נוסע לטדי היום? לא, לא יצא לי לנסוע לטדי. די, כבר תירוצים, למה? לא, לא, משחק קודם הייתי, פתחתי כבר הייתי, אבל לא יצא, יש בייביסיטר, יש נכדים וזה. אה, זה הכי חשוב. נכדים זה לפני הכל. תשמע על מה רצית, אני שמעתי בשעה אחת יש תוכנית חמש ספורט, בערוץ הספורט. אה, אוקיי, לא שמעתי היום, אה? דיבר נדב ש... היום באימונים, זאת אומרת, בשבועיים האחרונים בהפועל חיפה אין איש רפואה שיטפל בשחקנים. אין לי מושג. ואנר שכטר פרק כתף, לא היה מי שיטפל בו, והזמינו אמבולנס. אין רופא, פיזיותרפיסט, מישהו? יניב, אין, עכשיו אתה שמעת את הקטע עם דובי? לא מכיר. לא שמעת? לא. שכנראה הוא עוזב את הקבוצה אחרי 50 שנה? לא, לא שמעתי, לא מכיר, ספר לי, מה? לא יודע. הוא הפיזיותרפיסט של הפועל חיפה 50 שנה, נכון, הבן שלו, נכון. והם החליטו שהם צריכים לקבל משכורת אחת. כאילו, מקצצים להם בקיצור. אז הם החליטו להתפטר אחרי 50 שנה שדובי היה הסמל של הפועל חיפה, היה האיש, אני מכיר אותו אישית. מי זה החליטו? מי זה החליטו? מי יכול להחליט מי? רק בוושינגטון, מי מחליט? אוקיי, אז יואב קץ מזיז את דובי שטיין הצידה? למי יש זכות בכלל לדבר בפועל חיפה חוץ מיואב קץ? אוקיי, אז זה רע מאוד, זה עצוב, מה אני אגיד לך? זה עצוב מאוד. רגע, אבל רק שנייה, לפני שאני אגיע לדודי, אני קורא פה דודי את השם שואל, לפני שאני אגיע לדובי ויש המון רספקט לאיש, אני מכיר אותו שנים, אין רופא בשעת אימון? איך יכול להיות דבר כזה? תקשיב, תדבר עם נדב זנזיבר, הוא דיבר על זה בשעה אחד. אוקיי. חס ושלום היה קורה כמו שקרה לברדה. אוקיי, ברור. אני לא, אתה יודע מה, אתה... אתה יודע מה, אנחנו נברר את זה, זה נשמע לי קצת מוזר. אתה יודע מה, לפני כל הקבוצה, בקבוצות ילדים, בליגה ג' יש איש רפואה. נכון, אסור, אני חושב שאסור לעשות אימון עם אין רופא בשטח. אתה מוכן לגלגל את זה ולבדוק את זה אם זה באמת... כן, עמית לוי בן פורד פה, הנה הם בודקים לך, אם היה רופא באימון של הפועל חיפה, תגיד לי, אני יאיר, אני חייב להתקדם, דודי כבר איתנו על הקו, תן לי בבקשה, מה אתה אומר הערב? אתם יוצאים לטדי, מה דעתך? נראה לי נגמור בטיקו. אני רוצה כמובן ניצחון, אבל טיקו נגמור. בטדי יש לנו מזל. יאיר, אני מודה לך. אנחנו בודקים לך את זה, תודה רבה לך, תודה יאיר. תודה, תודה. מה קורה דודי? אהלן, מה נשמע? דודי, איפה אתה? תגיד. בוא נה, כבר התחלתי, דודי, אני יושב פה בתוכניות והתגעגעתי אליך, מה המצב? יאללה, גם אני, אין כמוך. למה אתה לא עולה לשידור? נעלמת לי. אני יודע, הייתי קצת בחול, היינו פה, היינו שם. חול זה טוב, תבלה, תהנה. יאללה, דודי, הבמה היא שלך, דבר, אני אוהב לשמוע אותך. מה, אני אדבר איתך על נושא שנקרא רב מאיר. אני לא יודע לפי איזה עמוד מידה, מרקו בלבול שם את מבוקה, פסל, ונתן לרב מאיר לשחק. לפי איזה פרמטרים מקצועיים הוא החליט שרב מאיר צריך לשחק לפני מבוקה. עכשיו, רב מאיר זה סטארט-אפ. אנחנו עד היום שמענו על שחקני התקפה שלא מרגישים אותם במשחק, שלא תורמים למשחק. הוא שחקן הגנה שלא תורם, מה אני מתכוון? אין תיקולים, אין חילוצי כדור, אין מסירות פשוטות, אתה יודע, פעולות פשוטות הוא שוגע בהן ולא מצליח להזיז כדור במטר. רץ, הוא שחקן שרץ. שאיך זה, תחויות ריצה? עכשיו תסתכל, בדקתי בסטטיסטיקות שיש למיני, אתה יודע. השחקנים הכי פחות תיקולים לדקה, הכי פחות חילוצי כדור, הכי פחות מאבקי אוויר. הבן אדם לא נוכח בכלל. לפי איזה פרמטר למען השם, הוא מעדיף אותו לפני מבוקה. שמבוקה, איך שלא צורב את זה, זה מעדין אם אני עשיתי טוב שהיה בו ב-20 שנה האחרונות. ומבוקה לא תראות אותו טעויות פטליות כמו של חבש חבשי, או כמו של ערד. הבן אדם אחראי, כמה שמדברים עליו שלא יודע לעשות הגנה, הבן אדם אחראי, הבן אדם, כל ההתקפה שלנו מושתתת עליו. הבן אדם שם את
תראה, אני לא יודע, דודי, אני חייב לעצור אותך, אני לא יודע אם מבחינה הגנתית כל ההגנה שלנו מושתתת על מבוקה, נכון שמבחינה התקפית... התקפה. מבחינה הגנתית, מבחינה הגנתית, דודי, אני חושב שמרקו פשוט לא סומך עליו, אני חושב שמרקו פשוט לא סומך עליו, מבחינה הגנתית. אהרונוביץ', כל מיני הסכמתי אותו, איך הוא נותן לשחק, לשחק לפני, בבוקר לשים אותו בספסל ולתת לרב מיר לשחק. עכשיו, דיברתי את זה אצלך לפני כמה חודשים, האוטופה של שחקני בית, שאתה אמרת כמה שזה חשוב לך, וואלה, גם באמת מי זה חשוב? הבעיה שהם שחקנים בינוניים, באמת, תראה את חבשי והרד. כל משחק טעויות בלי הפסקה, עכשיו זה התקופה של חבשי, לפני זה הרד. כן, אבל דודי, אני חייב רגע לעצור אותך. תשמע, אני מבין למה אתה מתכוון, אני יורד לסוף דעתך ואני מבין על מה אתה מדבר, אבל בסופו של דבר אני חושב שגם את החבר'ה הצעירים האלה צריכים להתחיל ממשהו, צריך לבנות אותם. אם חפשים לעשות פה בסיס באמת לשנים הבאות, אני כל הזמן אומר, אין פה כוכבי כדורגל, אין פה ברקוביץ' ואין פה אתר ואין פה אריק בנדו ואין פה אלון חרזי. זה ברור לנו ואנחנו יודעים את זה ואנחנו מודעים. אני לא מצפה מחפשי להיות אריק בנדו. אני אומר לך את האמת, אבל תמיד אני אומר, הבאת בלם טוב לידו, הבאת עוד זרים טובים שישדרגו את הילדים האלה, אז בוא נרוויח אותם לעוד שנתיים, שלוש, שהבסיס... אז אני לא יודע... אני רוצה שמכבי חיפה תיקח אליפות, זה יהיה אכזבה. איך אתה רוצה אליפות אם אתה בו בעת אומר כל הזמן אני רוצה לקדם את הצעירים? איזה בא חשבון זה? אתה רוצה שבא של איכות, תראה, בנבחרת ישראל דגני משחק, ורז שלמה בתקבול שלי בזמין אותו, והשאירו המאמן נבחרת את הערד בחבשי בספסל, לא בסגל, סליחה. למה? כי הם מבינים את מה שאני רואה, כל משחק, אני יכול להראות לך תקציר שערכתי בתקציר וידאו, שמע, דודי, אתה נשמע לי מקצוען, תגיד, אולי, רגע, דודי, אתה נשמע לי אהרונוביץ' כזה, אתה יודע, קצת בסגנון אחר, אולי תבוא פה לרדיו, תעזור לנו קצת, אני לא צוחק. לא, לא רוצה לעזור לך, אני מחפש רדיו. למה, בוא, אני אוהב לשמוע אותך, אתה מקצוען, מה, אתה מדבר דברים לעניין? תראה, אני, נשמע מה שאני אומר לך, יש לי שבעה שערים שמה שברה לי על הרד, תאונות ישירות שלו. אז מה אתה עושה, דודי, דודי, עצור שנייה, דודי, רגע, מה עושים? אז מה עושים? אני רוצה לרוץ עם החבר'ה הצעירים האלה. אני חושב שאפשר להוציא מהם, וואלה, אני מאמין בהם, אני אומר לך את האמת, מה אתה עושה? אבל אני לא רוצה לתפוקה, אני גם מאמין בהם, אני גם רוצה לקדם. אז מה עושים, דודי, תגיד לי מה עושים. יאללה, במשפט, מה? אני אגיד לך מה עושים. כל בלם ממוצע בליגת העל טוב יותר מערד, זה ברור. תבדוק את זה. וואלה, לא יודע, אני חולק עליך, אני אומר לך, אני אוהב לדבר איתך, אבל אני חולק עליך. המאמן נבחרת ישראל חושב כמוני. דודי, שמע, השיחה איתך היא תמיד... דודי, השיחה איתך תמיד מרתקת ומעניינת. אבל אני ממש מתנצל, אני חייב לצאת לפרסומות, כי בן פורט פה כבר משתגע, אני מבטיח לך. אבל לא, תקשיב, אל תעלם לי. אני אוהב לדבר איתך, אתה מדבר דברים מעניין, למרות שאני לא מסכים איתך בהרבה דברים, וזה בסדר, אבל הכל טוב. מעולה. מעולה. דודי, אני מודה לך, יקירי, ואני יכול לדבר עוד הרבה. תודה. חברים, פרסומות כי חייבים וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בשלישי, רדיו חיפה ומחסני חשמל מתחם מבנה תל חנן בחגיגת בחירות מטורפת. יום שידורים מיוחד ועד 50% הנחה על כל החנות. כל המוצרים, כל המותגים, כולם משתתפים בחגיגה. אל תפספסו את המחירה המטורפת של מחסני חשמל מתחם מבנה תל חנן. חושבים על מוצרי חשמל? תחשבו פנטסטיש, כי בלומברג זה פנטסטיש, משנת 1883. נותרו יומיים לבחירות ברשת מחסני חשמל, עד 50% הנחה על כל החנות, וגם מתנה על כל קנייה, רק עד מחר, ב-10 בלילה, יומיים אחרונים ברשת מחסני חשמל. בחירות? יש כל הזמן. מבצע כזה? לא! היום ב-H&O. כל החנות, כל המותגים שבמבצע, אחד ועוד אחד, מתנה. כן, אדידס, ליווייס, אנדר ארמור, ריבוק, לי קופר, פמינה, דלטה, טריום ועוד. אחד ועוד אחד, מתנה. עכשיו ב-H&O. אל תחמיצו. לחברי מועדון מצטרפים, עד 8 פריטים ללקוח. חושבים על מקרר? תחשבו פנטסטיש. כי בלומברג זה פנטסטיש. משנת 1883. מוזס מציגה מוזס ארט גלרי. הארטבורגר חוגג 15 שנה עם 3 יצירות ושף אחד יובל בנריה. ארט מספר 2, אורבן. עכשיו במסעדות, בואו לטעום. בואו למוזס. סמל סייל, שבוע מחירות לבחירות בהנחות מיוחדות על מטבחים ומוצרים משלימים. 15 עד 20 בספטמבר, מטבחי סמל מובילים חדשנות במטבח.
פתחנו! לובינסקי טרייד אנד ליס משתדרגים בסניף חיפה המחודש ובסניף הפעולה החדש, ואתם מוזמנים לחגוג באירוע מחירות שאסור לפספס. בואו ליהנות מהטבות מיוחדות על מגוון דגמים מיד ראשונה, 0 קילומטר וליסינג פרטי. 19 עד 20 בספטמבר, בסניף חיפה שדרות ההסתדרות 86, ובסניף הפעולה רחוב הבנים 40, כוכבית 3008. לובינסקי טרייד אנד ליס. רונית רפאל מזמינה אותך להתאהב בעצמך מחדש ולטפל בסימני הגיל עם סדרת חומרי המילוי הייבל מגרמניה, המבוססת על חומצה היאלרונית באיכות גבוהה שנשמרת לאורך זמן ונותנת מראה ותחושה טבעיים. רונית רפאל, מדע היופי, כוכבית 4532. סמל סייל, שבוע מחירות לבחירות בהנחות מיוחדות על מטבחים ומוצרים משלימים. 15 עד 20 בספטמבר, מטבחי סמל מובילים חדשנות במטבח. מבצע אוהט באופטיקה אלברים, 55% הנחה, ובנוסף אנו סופגים את המע"מ. המע"מ עלינו על משקפי הראייה, משקפי השמש שבמבצע, על שעות המשקפיים ומולטיפוקל, עכשיו באופטיקה אלברים. כפוף לתקנון. דלתות בבית בטוח לבריח. הצגות? כן! סרטים? כן! סדנת יצירה? כן, כן, כן! חוגגים את יום הבחירות בקניון שער הצפון, עם מופעים ופעילויות לכל המשפחה. 17 בספטמבר, רק בקניון שער הצפון. קניון המשפחות של הצפון. פרטים באתר ובפייסבוק. רק בוובי, בשתי דקות תקבלו עד 8 הצעות שונות, ותוכלו לחסוך עד 30% על ביטוח הרכב שלכם. לפרטים חייגו כוכבית 2744. וובי, משווים וקונים ביטוח. שלום, הגעתם לטלפון שמספרו 05... מאמי, אני כבר מכיר את הטריק הזה, תנסי משהו אחר? די, נו, אני לא יכולה לדבר, אני בוחרת. בוחרת מה? תחשם. תחשם? תחשם! תחשיט בלי מע"מ ברויאלטי! הופה! בחירה מצוינת! במיוחד ביום הבחירות, שווה להיכנס לרויאלטי וליהנות ממגוון תכשיטי יהלומים ושעונים ללא מע"מ. כן, העם בוחר מגוון שעונים ותכשיטים ללא מע"מ. ביום הבחירות, בואו לבחור רויאלטי ולהרוויח. כפוף לתקנון. ב-17 בספטמבר בוחרים רב בריח. רק ביום הבחירות ברב בריח, כל דלתות הכניסה והפנים המעוצבות ב-20% הנחה. פתוח רב בריח. כפוף לתקנון. הכדור אצל גלילאו אלקטריק, מעביר לשמאל, מעביר לימין, למרכז, גול! רק ביום הבחירות! מקרר משפחתי, 4 דלתות ענק, 2,690 שקלים! גלילאו אלקטריק, קריית אליעזר וטירת כרמל! אזרחים יקרים, ביום הבחירות ב-17 בספטמבר, נצלו את זכותכם הלגיטימית וצאו לבחור. כן, צאו לבחור טויוטה, מזדה, קיה ועוד בבאג'ט. תנאים מדהימים ליום אחד בלבד, עד 40% הנחה, מימון וטריידין המרה. יוצאים לדרך חדשה עם באג'ט מחירת רכב. לפרטים כוכבית 2200, כפוף לתקנון. גם לחדר ההורים וגם לחדר הילדים. דלתות פנים מסדרת טופ, עכשיו במבצע ברב בריח. דלתות בבית, בטוח רב בריח. כפוף לתקנון. תראה איזו דירה יפה זו. כן, ויש גם חליפות של ארמני, אה? הם לא מפחדים שיגנבו להם? למה לפחד? שיעשו ביטוח דירה למבנה ותכולה בביטוח ישיר, ביטוח שמותאם בדיוק למה שיש להם, כולל החליפות של ארמני. ארמני, וזו דירה סחורה, הם לא צריכים ביטוח מבנה. כן? ואם מישהו יבוא בלילה ויגנוב רק את המבנה? ביטוח ישיר מציגה ביטוח דירה בהתאמה אישית למבנה ותכולה. תשאל לחמש ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח, כפוף לתקנון. מזל טוב! יום הולדת לשקם אלקטריק. רשת שקם אלקטריק. מחר, היום האחרון למסיבת יום ההולדת. עד 50% הנחה על כל החנות ועד גמר המלאי. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! חזרנו חברים, רק שנייה אחת לפני שנמשיך לגבי מה שאמר יאיר, רועד הפועל חיפה, לגבי הנר שכטר. בפועל חיפה טוענים שבמקרה שהוא פרק את הכתף, גם דובי שטיין וגם חובש היו נוכחים באותה פציעה. ברגע שהם לא הצליחו לעזור לו, הם הזמינו אמבולנס ופינו אותו לבית החולים. זה מה שטוענים בהפועל חיפה, ותודה לדורון בנדור, נציג הבל... סליחה, כתב וואן וחבר הפאנל, דורון, תודה. מה קורה, טל? מה קורה, יניב? מצוין, תודה, מה שלומך? בסדר, תראה, אני אגיד לך דבר כזה. ב-100% אני אומר לך, איזה זאת העונה שלנו. עכשיו, מה זה העונה שלנו? אני לא אומר שאנחנו ניקח אליפות ב-100%, אני אומר לך שהגיע לפה מאמן, שבונה פה שלד לשנים הבאות,
כל האוהדים שואלים אליך לשידור ואומרים זה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב, כל השמונה שנים האחרונות הכל היה נראה רכוב. אי אפשר בעונה אחת להביא את מכבי חיפה לאיפה שהיא הייתה לפני 10 שנים. שמע, אני אוהב את מה שאתה אומר. זאת אומרת, תן לי רגע להבין, אתה אומר בוא ניתן למרקו את הזמן שלו, את השקט שלו, ואתה מאמין שהוא יעשה את מה שצריך. ברור, לפני כל השנים האחרונות הגיע לך פה מאמן בקיץ, הביא לך פה 8, 9, 10 שחקנים, ונלחמת לירידה ונלחמת להיות בפלייאוף העליון. עליתי לך לשידור יניב לפני קצת יותר מחצי שנה. כן. גם דיברנו כמה ימים לפני ששיחקנו נגד מכבי תל אביב בשבת, שאלתי אותך אם אפשר נצח. אמרת לי שאפשר נצח, ואני בלב שלי אמרתי שאין סיכוי. הפסדנו באותו משחק 1-0, ועכשיו אני אומר לך, יניב, אפשר לנצח בשבת. מסכים איתך. אפשר לנצח, ואתה גם לא תפסיד. אני גם חושב. אומנם הם באים יותר עם ביטחון, בכל זאת אחרי כל השנים שהם היו בטופ ואנחנו היינו קצת למטה, אבל אם תסתכל עליהם, אין להם חלוץ אמיתי. דווקא אני חייב להגיד לך משהו, טל, אני פחות הייתי מתרכז בהם, הייתי יותר מסתכל על מכבי חיפה. מגיע עם המון אמונה והמון מוטיבציה למשחק הזה. באמת, אני חושב שיש רגעים שהם סוג של צומת, והמשחק הזה הוא סוג של צומת דרכים למכבי חיפה. לבוא, להסתכל בלבן של העיניים של מכבי תל אביב, של כל הליגה, ויגיד, הנה, אנחנו פה. מכבי חיפה חזרה ובגדול, ואני חושב שזה סוג המשחקים שכן אפשר לעשות את זה. אני מאוד מאמין בשחקנים, מאוד מאמין בקבוצה, למרות שבו לא נהיה עיוורים ולא נסתנבר יותר מדי. היו הרבה רגעים פחות טובים נגד קריית שמונה, אבל אני חושב שאחרי ניצחונות יותר קל לסדר דברים. לדעתי, מכבי חיפה יכולה להגיע ולנצח את המשחק הזה. להיות צנועה, להיות זהירה, להיות מפוקסת, ואתה יודע מה צריך? את הטירוף בעיניים. אתה חייב את הטירוף בעיניים, להבין שהנה, יש לך הזדמנות לחזור. בוא נשמע תעלי, יש הזדמנות לחזור לקדמת הבמה. יש הזדמנות שמכבי חיפה יכולה להחזיר עטרה ליושנה, אז אני מסכים איתך. לא ביום אחד, אבל כן, יש רגעים ויש משחקים שאתה בא ונותן את הבום. ופה מכבי חיפה יכולה וצריכה לתת את הבום, ווואלה, אני מאמין בזה. אני אומר לך, אני לא יושב פה סתם ממקשקש, אני באמת מאמין בזה. ואני מאוד אתאכזב אם זה לא יקרה דרך אגב. לא יודע, אני חושב שאנחנו יכולים לנצח, וגם אם נעשה תיקו לא יקרה כלום. שוב, אני לא קונה תיקו. אני בא בשביל לנצח, ואנחנו יכולים לנצח. יכולים לנצח, אבל שוב, כל האוהדים שואלים ואומרים, זה לא טוב, זה לא טוב, דברים יהיו טובים, ומרקו בא לפה, הביא בדיוק את השחקנים שצריך, כן. ולא חיכה למהר להביא קשרים ולהביא חלוצים ו... אוקיי, ביוני. אוקיי, בסדר גמור. אם אתה אוהב את הדרך, אתה יודע, בסופו של דבר, מרקו ימדד לפי התוצאות, באיך שהדברים ימשיכו להתפתח. טל, אני אוהב את הדברים שאתה אומר. אני מקווה מאוד שיש עוד הרבה אנשים שחושבים כמוך. תהיה עונה ירוקה, ואנחנו נחזור לטופ. הלוואי, טל. ושהעודים יחכו בסבלנות. הלוואי. לא באנו את רומא ביום אחד. מהפה שלך לאלוהים. טל, תודה. יאללה, יניב. ביי, גבר, תודה רבה לך. מה קורה, דן? אהלן, יניב, מה נשמע? מצוין, תודה. קודם כל רוצה להגיד לך שאתה מלך, ומתגעגעים אליך במכבי חיפה. תודה. זה דבר ראשון, אתה חסר לנו. כן, אני איתך. הייתי רוצה לדבר קצת על המשחק שהיה בשבת. כן. קודם כל, אני יודע, שמעתי גם את הפאנל אצלכם אחר כך, אני לא מבין למה אביל זכות משחק לקצה. לא מובן. אנחנו עוד לא ראינו אותו, ואנחנו רואים שיש לנו פה את מקרה סומה 2. אוקיי, ואני מקווה שלא. אני מקווה שלא, דן. אני מקווה שלא. אני מקווה מאוד שלא, כי תשמע, לפי הכתבות וכל הסיכור שעשו לו לפני כן, אמרו שיש פה שחקן ב... אני מקווה שלא. בואו נראה, ימים יגידו, אני מקווה שלא נהיה באותה סיטואציה. דבר שני, רז מאיר זה בחור נחמד מאוד, אבל אני לא חושב שמתאים למכבי חיפה. לא מתאים לרוץ שם לאליפות, כמו שאומרים. אוקיי. אני משתמש פעם במילה הזאת, כי כאילו מילה גסה, אבל... אוקיי. שאנשים לא יתבועים, זה מה שרוצים במכבי חיפה כבר שנים. לדעתי הוא לא מתאים לשם, כי אנחנו צריכים שחקן שם בעמדה הזאת שהוא יהיה די יציב. אי אפשר שחקן שמשחק אחד מרים לך הגבעות לגולים ומבשל, ושחקן ש... תראה, אבל אני חושב שרז מאיר יציב. לא, דווקא אני, אחד הדברים שמרק אוהב מאוד ברז מאיר, שהוא סומך עליו מבחינה הגנתית, יותר מאשר שהוא סומך על מבוקה. אני חושב שפה הדבר נופל, אתה מבין? שמבחינה הגנתית הוא מעדיף את רז שהוא יותר אחראי. זה יותר מגן שמאלי, אבל אני אגיד לך מה הבעיה. מרקו יש לו סוג של כמו... אם הוא אוהב שחקן, זה עד הסוף איתו. ראינו משחקים העונה והעונה שעברה שניקיטה היה חושך. אגב, זה לא דבר רע. ניקיטה, אתה יכול לוותר עליו היום? הוא קטלני. היום אני לא מוותר עליו, אבל אני אגיד לך מה, יש לו שחקן. למה לא אותינו, לא נתן הזדמנות? למי? לא אותינו. תראה, אי אפשר לכל דבר, בסופו של דבר יש מאמן שרוצה את הצלחת הקבוצה, הוא נמצא באימונים, הוא רואה איך הדברים מתפתחים, הוא רואה לאן דברים הולכים, אני חושב שהוא בוחר את הטוב ביותר. וואלה, אני לא יודע, בוא נראה איך הדברים הלכו, תגיד, מהר, אנחנו כבר לקראת סיום, תן לי תוצאה, יום שבת, מה אתה אומר? אני מקווה בעזרת השם, אני לא רוצה להיות חזיר, אני מקווה ש-1-0, 2-0, אני גם עם הפסוד עד השמיים. אוקיי,
רק שיראו לנו כדורגל אמיתי, וגם אם לא ננצח חס וחלילה, לפחות להראות כדורגל, אתה יודע שבמפגש הבא אנחנו טורפים אותם, כי אנחנו כבר נהיה יותר מנוסים, הקבוצה יותר תתחבר, ושנאכל אותם. דן, אני מודה לך, תודה רבה לך, אחלה יום, תודה גבר, תודה, ביי. דולב, מה העניינים? מה קורה? מה שלומך? צהריים טובים. איפה אתה? חיפשתי אותך לפני, לא ראיתי אותך. כן, לא, לא הייתי, הייתי בחוץ. היית בחוץ? כן, הייתי בחוץ. וספר לך איזה משהו קטן ככה. יפה, אהבתי. אהבת, תודה. משהו קטן כזה נחמד. כן. הלכתי, הייתי בזה פגישה, ואז אחרי זה ככה ראיתי... למה אתה לא מזמין אותי אף על הפגישות שלך? אין לך סבלנות, אתה לא... אה, כן, זה לא מעניין. פחות, פחות העניינים שאתה... בכל מקרה, אין בעיה, לאחרות אני אזמין אותך. בכל מקרה, סיימתי, הייתי, ככה ראיתי מהשעה, אמרתי, טוב, יאללה, שתמרים, נאכל משהו צהריים וזה, הלכתי, אכלתי חומוס טוב ככה. יפה, כן. בסוטובל כזה, בשר, זה... בקצור, בשולחן לידי, אני מתיישב, בשולחן לידי, פרלמנט של ארבעה חבר'ה, ככה, נעים לי אחרי צבא, סטודנטים כזה. ואני מתיישב, אני... אי אפשר שלא לשמוע, מדברים כדורגל, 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 מקבי, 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 עודי מקבי חיפה, ואתה שומע, אתה יודע, פתאום הפרופורציה של כמה הדבר הגדול הזה של הכדורגל מלווה, לא רק בזמן המשחק, את היום, יום, את הדקה, הדקה, והשיחות שלהם שם על השבת האחרונה, ועל היכולת, ועל ה... אתה יודע, זה לא טוב, וזה לא טוב, וזה הבינוני, וזה הבסדר, וזה הטוב, ובסוף... השנה לוקחים אליפות. זה כאילו, אתה יודע, זה גדול. כאילו בעצם כולם צריכים לדמיין ולראות איך זה אמור, סליחה, צריכים לדמיין איך זה ייראה כשזה יתחבר לגמרי. זאת אומרת, יש את האמונה שגם אם נגד קריית שמונה ראית מחצית גרועה, אז... בוכים מסתכל על הטוב, על הפנטזיה. עדיין זה כאילו עוד שנייה מגיע, עוד שנייה זה הופך להיות מגרוע לפנטסטי ויש אליפות. אתה יודע. שיגענו את כולם. שיגעו אותנו. אגב, לא, אני גם רואה את זה ככה, אתה יודע? זה האימור שלי גם, אליפות השנה. אני, יש לי כל כך הרבה חברים, אוהדי מכבי חיפה, שאתה יודע, חיים את הכדורגל, אומרים לי, תגיד, על מה אתה מדבר? יש כאלה שמסכים לך. אתה ראית את החצי הראשון? ואני מדבר איתם בכלל על שואי, על המהלך. אתה מבין, כאילו, כל אחד באיך שהוא רואה את זה. כי בסוף... או שאני בגלל מרוב שאני רוצה את זה, אתה מבין? לא, אני חושב שזה גם עניין של מה אתה מסתכל. אתה מסתכל על ניתוח של מחצית, או מסתכל על התוצאה הכוללת, שגם כשלא הולך טוב, עדיין יודעים לנצח, או מסתכל על זה שיש לך שחקנים שמנצחים ומדוע בכושר, יש לך כל כך הרבה דרכים לנתח ולהסתכל. אבל אתה יודע מה? אחרי שאני, בכל אופן, פה, לא יודע, 3 שנים, 4 שנים, מדברים כל כך לא מעט דברים קשים שנפלנו, בא לי להסתכל על הדברים הטובים. אומר לך את האמת, לא בא לי לפתוח תוכנית עם החצי הראשון. בא לי להסתכל על החצי השני. ככה אני מסתכל על זה כרגע. נכון. אני אגיד לך מה יותר נעים לי. נכון שיש דברים שמאחרים על האחרים. אבל אמרת, עדיף לנצח ולתקן אחרי ניצחון ולא אחרי הפסד. אול, אחי, יותר קל, אתה מבין? בעונה שעברה, לקריית שמונה, הפסדת? נכון, נכון, נכון. אז אני מעדיף להסתכל על הדברים הטובים. הפועל חיפה ערב וטדי, תרשום, אני אומר לך, חוזרת לפחות מנקודה אחת. תשמע, לא יודע, נתת פה כותרת. תרשום מה אמרתי לך. היא יכולה לעשות את זה. בתר ושעדיין לא התחברה עם כל הלחץ, גם חיים תקתיקן לא פרייר, כל יכול להיות. חיפה בא להפתיע. בא להפתיע? הפתעה זה ניצחון. תקו זה לא הפתעה. תקו זה בסדר. ניצחון זה... אני הולך על איקס 2. אתה יודע, רגע, עזוב, בוא נרגע לך לצד של ביתר. אתה יודע מה קורה עם הניצחון היום בירושלים? היה. כן. היה, זה אנדרסטייטמנט. וואו, נכון? תחשוב על זה. מחזור שלישי, נקודה. נכון? יש נקודה. איך אומר ברקו? אין אימון מחר בבית וגן. וואו, באמת שזה... כן. סביר, חברים, אנחנו צריכים לסיים. למה באת כל כך מאוחר? היום תוכנית אוהדים, מה זאת אומרת? כן, טוב, חברים, אנחנו צריכים לסיים. אגב, אני לא אהיה פה כל השבוע. מה שנשאר מהשבוע. אני חוזר ביום ראשון, ויש פה ידיים נאמנות. כן, שלישי רביעי חמישי, ספורט ב2, וקום קטן ב2. כן, קטן יש לו קצת סידורים. קטן יענה בסידורים. שבוע נעים ומקסים לכולם. חברים, אני מודה לכם על היום, אחרינו מגה מיקס, ביי, להתראות. ועכשיו, מגה מיקס, המסיבה הכי טובה ברדיו, עם דולב נשליס ומושיקו פלוטקה. מגה מיקס. Radio Haifa.